שמח. בחג הסוכות יש כל מיני מצוות ושתי המרכזיות שלהם היא ישיבה בסוכה ונטילת ארבעת המינים. יש כמה הבדלים ביניהם. ישיבה בסוכה זה מצווה מרגע תחילת החג עד סופו. לעומת זאת נטילת לולב, ארבעת המינים, זה מתחיל רק ביום טוב הראשון של החג. יום אחרי שמתחיל החג. המצווה של הסוכה היא לכל היום, לעומת זאת נטילת לולב זה אחרי שעשינו את זה פעם אחת ביום, כבר פטורים ממנה, ועוד כל מיני הבדלים. גם לכן נקרא החג על שם מצוות הסוכה, חג סוכות, ולא על שם מצוות ארבעת המינים. חודש תשרי הוא חודש כללי, שמעניק מהכוח ומהקדושה שלו לכל השנה עד סוף השנה. ויש כתוב בכל דרכי חדיו, כל היום וכל החיים צריכים להיות סביב התורה והמצוות. הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה לו פה דירה בתחתונים, בעולם הזה הגשמי והחומרי. ובגמרא כתוב שאם בחג הסוכות אנחנו עושים לא רק דירה בתחתונים באופן רוחני, דירה בעולם החומרי באופן הרוחני, אלא גם בגשמיות, מקיימים את מצוות הסוכה, אז לכל השנה באמת, שזה חודש תשרי, חודש כללי, יש ברכה מיוחדת מהסוכה. שיהיה לכולנו חג שמח ומועדים לשמחה, ושנזכה כולנו עוד לשבת בסוכה, באורו של לוויתן, בביאת המשיח. חג שמח.